שלום לכם, צופים, אנחנו בערוץ טוב, אנחנו נמצאים פה עם עידו נורדן, יש לנו שיחה מעניינת בכל הנושא של חוזקם, משילותם של הפקידים, לא של הממשלה ולא של נבחרי הציבור. אנחנו נהיה פה בשיחה מאוד מעניינת, איך השתלטו הפקידים וגם מה הפתרונות על מנת שהכוח יחזור אל העם, אבל קודם כל ולפני הכל, חסות, ולאחר מכן אנחנו חוזרים לשיחה מעניינת, תישארו איתנו. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. ערוץ שאומר אמת, אומר אמת על ביטחון המדינה, לא חושש להגיד אותה, זה הערוץ הזה. אין ספק שערוץ טוב, הייתי אומר, זה הערוץ הרחב לאינטליגנציה הלאומית. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אין נרטיב חד וברור, בדומה לאקטואליה יהודית, למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. אני מבסוט מהערוץ שלכם בצורה בלתי רגילה, ממש מכור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. חשוב שיהיו כמה שיותר ערוצים וכלי תקשורת שמפיצים תפיסת עולם שונה מהמיינסטרים התקשורתי. סוף סוף אין מה שנקרא צנזורה של אנשי שמאל, אף אחד, אבל אף אחד לא יסתום לנו את הפה. יש לכם אומץ, תמשיכו. רק שלא יחבלו בכם, זה הבעיה. אתם מובילי דעת קהל, באומץ רב. אנחנו חלק מעם, קבוצת ימין שמבינה את המורשת שלנו, את האתוס שלנו, מאיפה באנו, על מה נשמור כדי שיהיה לנו עוד לאן ללכת. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב. שלום לכם, אנחנו כפי שאמרנו, אנחנו פה עם עידו נורדן. שלום עידו, מה שלומך? אתה יודע עידו, אני דיברתי איתך כמה דקות לפני השיחה בינינו שהולכת להיות, ויש איזו תמונה של הספר שאתה כתבת, תמונה שמשכה את תשומת ליבי בנושא הזה. אז אני רוצה קודם כל להציג לכם את הספר של עידו, זה ספר שמדבר על שלטון של הפקידים, והתמונה שצדה ככה את תשומת ליבי, זה כשאנחנו רואים איך אנחנו משלשלים פתק, ומה קורה עם הפתק בקלפי בסופו של יום, אחרי שהממשלה נבחרת. מה שלומך עידו? בסדר גמור, מצוין. אז תראה, אתה כתבת סיפור על שלטון הפקידים הישראלי. ואני, אתה יודע, אני שומע המון ביקורת, ואגב, אני שותף לרוב הביקורת, אם לא לכולה. ואני דווקא רוצה להתחיל מהסוף. אנחנו יודעים שהפקידים פה הם בסופו של יום אלה שמקבלים את ההחלטות, אלה שמקצצים בכוחם של נבחרי הציבור, של שרים ושל חברי כנסת. אבל בסוף אני מצפה לפתרונות. איך אנחנו מתגברים, איך אנחנו מחזירים, בוא נגיד ככה, איך אנחנו מחזירים את הכוח לחברי הכנסת ולממשלות שהיו פה בשנות ה-70, בשנות ה-60, בשנות ה-80, עד אמצע שנות ה-80. אני מאמין שאתה גם בספר הזה, גם הגעת לנושא הזה. נכון. קודם כל, טוב שאנחנו מתחילים קודם כל מהפתרון, כי אני חושב קודם כל, הספר נועד לעשות 3 דברים. אחד, קודם כל, באמת לשים את הבעיה על השולחן ולהציג אותה כדי שאנשים שמרגישים את זה כבר בבטן, את הבעיה תעבור לראש ויבינו אותה. הדבר השני, שהתעוררו לפעולה. הספר הזה הוא לא סתם ספר, הוא לא ספר עיון, הוא נכתב בצורה מאוד מאוד זורמת כדי שכל אחד יוכל לקרוא אותו, והרעיון הוא ליצור פה תנועה לפעולה, ושאנשים יבינו, בסוף יש גם פתרון, כדי שאנשים יבינו שאפשר לשנות. איך משנים? קודם כל נתחיל מזה שיש פה 2 בעיות. בוא שנייה, סליחה שאני קוטע אותך, בוא נכיר קודם כל בבעיה, אחר כך נגיע לפתרון. נכיר בבעיה. הבעיה היא שיש פה בסוף איזשהו דיפ סטייט, שלטון פקידי מסוים, שכשאתה בתור אזרח מגיע לקלפי לבחור אדם מסוים, או לבחור רשימה מסוימת, או לבחור גוש מסוים מבחינתי, אתה מצפה שהגוש הזה יוציא לפועל את האידיאולוגיה, את המסרים שהוא מסר לפני הבחירות. ואז מגיעה הממשלה, מגיעים חברי כנסת, והם מבינים שלא כל מה שהם רוצים, הם יכולים לעשות. או את רוב מה שהם רוצים, הם לא יכולים לעשות. וזה כי יש פקידות משפטית, יש נערי אוצר, יש כל מיני וכאלה דברים, כל מיני פקידים כאלה שהם בסופו של יום מקבלים את ההחלטות. איך זה התחיל, הבעיה הזו, איך היא התחילה?
היסודות של הבעיה הזאת, ולכן גם צריך להבין, כשאנחנו מדברים על דיפ סטייט, זה לא איזה משהו קונספירטיבי כזה, שיושבים אנשים באיזה מרתף אפל עם עשן ומחליטים ומתאמים פעולות. זה התחיל כבר בשנת 77, בממשלת המעבר, אחרי שבגין ניצח בבחירות, אבל לפני שהוא בא לנשיא ואמר עלה בידי והרכיב את הממשלה, בממשלת המעבר היא מקבלת החלטה מאוד מאוד קריטית. וההחלטה שם, עם קיבוע המעמד של הוות"ת, הוועדה לתקצוב ותכנון של האקדמיה בישראל, זה בעצם עצמאות מוחלטת של האקדמיה בישראל. מצד אחד היא מקבלת כסף בלי חשבון ממדינת ישראל, מצד שני אי אפשר לגעת בה, הם עושים מה שהם רוצים. ואז מה שהם עשו, הם בעצם קיבעו את הנורמות. הם קיבעו את הנורמות של מה נכון ומה לא נכון, מה ראוי ומה לא ראוי, מה נמצא בשיח. ומכאן ואילך, גם התקשורת שאימצה את הנורמות האלה, כי היא חלק מאותה הגמוניה ששלטה פה במדינת ישראל, הם יצרו איזה שהם דפוסי חשיבה והתנהגות כאלה, שגם אם יש אנשים שחושבים קצת אחרת, הם לא מרגישים בנוח. זאת אומרת, יש מה שמותר לדבר עליו, יש את מה שראוי ונכון, ויש את מה שאינטליגנטי או לא אינטליגנטי. בין תרבות או לא בין תרבות. בין תרבות או לא בין תרבות, ולכן אנשים כבר מכילים על עצמם את הנורמות האלה, בגלל נקרא לזה איזשהו לחץ חברתי מסוים, הם מכילים את הנורמות האלה, ומכאן ואילך זה לא שצריך לתאם פה איזשהו משהו. יושבים אנשים סביב השולחן, ולכולם ברור מה רציני ומה לא רציני. כשמישהו אומר, לצורך העניין ניתן דוגמה קטנה אקטואלית, אם אנחנו לוקחים שולחן במודיעין של מדינת ישראל, של צה"ל, יושבים שם בקריה באיזשהו חדר ישיבות, וסביב השולחן יושבים אנשים שאנחנו יכולים לדמיין, כי אנחנו מכירים מה זה חיל מודיעין, מאיפה מגיעים האנשים ואיך הם נראים, פחות או יותר שיבוט תפיסתי של אותם אנשים, אבל אפילו אם היה יושב שם ב3 באוקטובר בן אדם שחושב אחרת. והוא אומר להם, תקשיבו, כל התפיסת עולם שאתם מציגים פה, ושמים פה על השולחן, שהחמאס מורתע, ושהחמאס יש לו אינטרסים לשלוט, ולכן לא יבצע טרור, כל הדברים האלה לא רלוונטיים. אנחנו מכירים את החמאס, כל מה שהחמאס רוצה זה רק לרצוח יהודים, ולכן אנחנו לא יכולים לסמוך עליו, וצריכים להתכונן לזה שהחמאס יטבח פה ביהודים. איך הם מסתכלים עליו? לא אומרים כלום. אף אחד לא אומר שום דבר, כולם מחליפים מבטים מסביב השולחן, כולם אומרים, זה פנאט חשוך ולא אינטליגנט. אבל אני רוצה לגעת בנקודה, אבל אז ישאל השואל ויגיד, תקשיב, אני בחרתי בגוש מסוים, אני הולך, ומינו, לא הולך לשר הביטחון, כי שר הביטחון היום הוא התגלה כמשהו אחר ממה שהיה לפני, אבל אני הולך לשרים אחרים. בחרתי בגוש מסוים ונבחר שר מסוים על ידי ראש ממשלה. מה הבעיה שלו? לדפוק על השולחן ולהגיד, חברים, אני לא מקבל את כל מה שאמרתם, אתם תעשו X, Y, Z. מה מונע ממנו בסוף להוציא לפועל את מה שהוא רוצה? יש פה בעצם 4 מערכות, שהן מרכיבות את הדיפ סטייט הישראלי. מערכת אחת, זה כמו שציינו, האקדמיה, היא קובעת את הנורמות. יש עוד מערכת נוספת, שזה התקשורת, שהיא יודעת לעצב את דעת הקהל, וליצור פה איזושהי תפיסה של מה הדבר האמיתי והנכון, והיא גם מעצבת את המציאות. יש את בית המשפט העליון, שהוא מחזיק את הכל מלמעלה, ויש את הפקידות שהיא זאת שמבצעת. ועכשיו בוא ניקח דוגמה טובה, את היועצת המשפטית לממשלה. זו דוגמה קלאסית מצוינת, פרקליט המדינה. ברור לכולנו, רוב אזרחי מדינת ישראל היום מבינים שההתנהלות של הפרקליטות ושל היועצת המשפטית לממשלה היא שערורייתית. היא ודאי לא מבצעת את תפקידה כיועצת משפטית לממשלה. היא אולי לעומתית לממשלה, אבל לא יועצת משפטית. וברור לכולם שהגיעה השעה, שאם האנשים האלה לא מבצעים את תפקידם, שהם יזוזו הצידה. אבל אני יכול להגיד לך, מתוך חדרי מקבלי ההחלטות, שכשזה עלה על השולחן, ישר היה מי שאמר, כבר בתחילת הממשלה הזאת, היה מי שאמר, תראו חבר'ה, גם אם אנחנו רוצים להזיז אותה הצידה, יבוא בג"ץ ויחזיר אותה. יש פה מערכות, עכשיו זה לא רק בג"ץ שיחזיר אותה, זה תקשורת שלמה שתבוא ותעשה עליהום על הממשלה ותגיד כמה הממשלה בעייתית וכו'. עכשיו אני אגיד יותר מזה, כי זה נשמע לנו כאילו זה רק סיפור של ימין ושמאל. זה לא רק ימין ושמאל, אני נפגש גם עם נבחרי ציבור, גם מהצד השמאלי של המפה הפוליטית. אבל זה בעיקר בממשלות ימין, כי הדיפ סטייט, הפקידות, כמו שאתה אמרת, שאין שם מגוון, רובו אוחז בעמדה מסוימת, גם לגבי נושאים משפטיים, נושאים ביטחוניים, נושאים תקשורתיים. זה נכון מאוד,
אבל אני יכול להגיד לך שהתסכול קיים אפילו אצל נבחרי הציבור מהשמאל. נאמר לי איש ציבור מהשמאל שהיה בתפקיד מיניסטריאלי ברשות המבצעת, ואומר, תקשיב, אני לא רוצה לחזור לשם. אני מגיע למשרד, ומי שמנהל אותי זה הפקידים. עכשיו, אני גם לא יכול להגיד את זה לציבור. מה אני אגיד לציבור? שאני חלש? שהם מנהלים אותי ולא אני מנהל אותם? אני לא יכול להגיד דבר כזה לציבור. ואז מה קורה? מצד אחד הציבור שופט אותי על זה שאני לא העמדתי אותם במקום ועשיתי את מה שלשמו נבחרתי, עם האג'נדה שלי, מצד אחד, ומצד שני, אני לא יכול להגיד לציבור למה זה קורה. וזה קורה, ברור שבממשלות ימין, קודם כל הימין בשלטון, בכל השנים האלה, אז ברור שזה קודם כל לעומתי, וגם ההגמוניה, ברור גם מה תפיסות העולם שלה, ולכן ברור שבממשלות ימין זה הרבה יותר חריף, הרבה יותר חריף, אבל כולנו סובלים מזה. כי בסופו של דבר, כשיושבים סביב השולחן אנשים, עם אותה תפיסת עולם, עם אותה גישה, הגישה האחת, התפיסה האחת, מדינת ישראל כולה נפגעת מזה. כי אין מגוון דעות, זה בשלל תחומים, זה לא רק בתחומים של ימין ושמאל, זה גם בכלכלה, בחברה, בהרבה מאוד תחומים. אז אני רוצה להקשות עליך עוד נקודה מסוימת. אתה אמרת שממשלות הימין ישבו פה בשנים האחרונות. חלק מהמינויים של התפקידים הפקידותיים, הבכירים, המשפטיים, היו של ממשלות ימין. אף אחד לא כופר בכך שלמשל היועץ המשפטי לממשלה לשעבר אביחי מנדלבליט, הוא היה איש ימין, מכירים את המשפחה שלו וכדומה. אתה יכול להסביר לקהל הצופים, איך זה פתאום שאתה מגיע לשם, אתה משנה את העמדות, אתה משנה את הדעות שלך, אתה פתאום מצטרף לאותה מקהלה דומה, שהיא זו שקובעת? יש פה כמה דברים שקורים, וכל אחד זה בצורה אחרת. דוגמה אחת, דוגמה מצוינת של אביחי מנדלבליט, הוא הגיע לתפקיד שלו, שהוא היה מזכיר ממשלה. הוא הגיע להיות מזכיר ממשלה, יעקב נאמן הביא אותו לראש הממשלה, והוא הביא אותו מתוך הבנה שהנה יש פה בן אדם, שיכול להיות שהוא יכול לחולל שינוי במערכת. אבל כמו שהוא אמר, הוא הגיע לתפקיד יועץ משפטי לממשלה, ומישהו החזיק אותו בגרון. כי זה לא מספיק שאתה מביא מישהו שנמצא מלמעלה, הקצה של הפירמידה. אם כל הפירמידה למטה היא לעומתית, אז עכשיו יש, ובמקרה של היועצים של מערך המשפטי במדינת ישראל, ואני עוד מעט גם ניתן אולי איזה דוגמה כדי להבין עד כמה הם אגרסיביים, המערך של המשפטי במדינת ישראל הוא מאוד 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 אגרסיבי, והוא מחזיק, הוא גם התובע, והוא גם התליין, הוא הכל. תסתכל, אומר מנדלבליט בהקלטות עם אפי נווה, מחזיק אותי, פרקליט המדינה, שי ניצן, מחזיק אותי בגרון. עכשיו ברגע שזה קורה, אז הבן אדם, ככה הם תופסים את האנשים, וככה משנים, זה עוד אופציה אחת. האופציה השנייה שאמר לבן אדם מאוד מאוד בכיר, הביא אותי, שם אותו גם קודקוד בפירמידה, אבל הוא מסתכל, מתחתיו, כל הסגנים שלו... אף אחד לא רוצה להיות שונה, אתה אומר. לא, יותר מזה, הוא אומר, אני הבנתי, הם כולם לעומתיים. עכשיו יש לי כמה אפשרויות, או ללכת, או להבין, הבנתי, אין לי סיכוי ללכת הביתה, או לבוא ולומר, תקשיבו, אני פה עורף את הראשים של כולם, שזה לא כל כך אפשרי, כי המנגנון לא מאפשר את זה, או שאני הבנתי, אז אני צריך לראות איך אני עכשיו מיישר איתם קו, פה ושם יש איזה ניצחונות קטנים, אבל בגדול מיישר איתם קו, וזה האירוע. עכשיו, ומה הפתרון לזה, כפי שאתה מציג אותו בספר? ככה, יש פה שתי בעיות, ולכן יש פה פתרון בכמה היבטים. אני רק אגיד לפני כן, אם אנחנו ננסה לפתור רק מרכיב אחד, כמו שציינתי, יש 4 מרכיבים שמרכיבים את הדיפ, זה גם האקדמיה, גם התקשורת, גם המשפט וגם הפקידות עצמה. אם ננסה לגעת במשהו אחד, אנחנו נהיה בבעיה. צריך לטפל בהכל במקביל. זה דבר ראשון, כי כל מערכת היא יודעת לגבות את המערכת השנייה, ולא לאפשר את זה שיתבצע שינוי במערכת השנייה. ולכן הן מחזיקות אחת את השנייה, וצריך לטפל בהכל. הדבר השני, יש פה 2 בעיות שבשתיהן צריך לטפל. אחת, זה מערכת היחסים שבין הפקידות הבכירה לבין נבחרי הציבור. היום
הפקידות הבכירה לא סופרת את נבחרי הציבור. אנחנו רואים את זה מאוד מאוד בולט עכשיו עם הרמטכ"ל, עם היועצת המשפטית לממשלה. הם מבחינתם, הם אדוני הבית, בעלי הבית, הם בעלי הבית. יוצא תחקיר על בארי, והרמטכ"ל אפילו לא חושב שלפני שהוא הולך להציג את זה לתושבי בארי, הוא צריך להציג את זה לראש הממשלה, לשר הביטחון, נבחרי הציבור, שהם הבוסים שלו. הוא חושב שהוא הבוס העליון, ולכן בכלל לא שואל אותם. אז זה דבר ראשון. והדבר השני שצריך לטפל בו, זה בתוך הפקידות הבכירה, כרגע יש את התפיסה אחת, וצריך לשנות את זה, צריך לגוון. אחד, חשוב מאוד לחזק את נבחרי הציבור. זה מתחיל בכנסת, שאלה נבחרי הציבור, הרשות המחוקקת היא הרשות היחידה, וזה הגוף היחיד שאנחנו, העם, בוחרים אותו ישירות. אתה אומר לחזק, איך זה מתבטא? קודם כל, בראש ובראשונה, לתת להם את הכלים. זה מתחיל מצוות יותר רציני. אני הייתי בסנאט. כל סנאטור יש לו כלכלן, מקצוען, בשכר גבוה, שמבין עניין ויודע לנתח עבורו את תקציב המדינה. יש שם משפטן שיודע ללוות אותו בצורה רצינית. יש לו צוות שלם של אנשים בשכר ראוי. במדינת ישראל, חבר כנסת, יש לו 3 עוזרים בשכר מינימום. הוא לא יכול לנתח שום דבר. יושבים אנשים בוועדת חוץ וביטחון, אמרו לי חברי ועדת חוץ וביטחון, אמרו לי, אנחנו יושבים מול בכלל, הרמטכ"ל בכלל לא בא לדווח, מי שמגיע זה תמיד איזה דרג זוטר יותר, לא מדווח להם נתוני אמת, מערבב אותם, ואין להם מה לעשות, אין להם יכולת אפילו לאתגר את מה שעומד מולם. אז קודם כל צריך לחזק אותם בזה של לתת להם יותר כלים, גם להם וגם לשרים. הדבר השני שצריך לעשות, וזה חיזוק נבחרי הציבור, הדבר השני, חייבים לעשות שינוי בצורה שבה מעסיקים כל תצורת ההעסקה של הפקידות הבכירה במדינת ישראל חייבת להשתנות. זה מתחיל מזה שקודם כל, ודאי שהפקידות הקודקודים חייבים להיות, נקבע קריטריונים מקצועיים, הכל בסדר, זה אנשי מקצוע, אבל משם ואילך חייב להיות אנשי אמון. מבחינתי, אם בן אדם עומד בקריטריון מקצועי, הוא איש מקצוע לאלה או לאלה, הוא יכול להיות גם חבר מרכז ליכוד, מה אכפת לי? טוב, היה מעניין. פתרון, אגב, הפתרון הוא גם פתרון פרקטי, כמו שאתה אומר. זה גם מאוזן, כי זה חשוב מאוד שהוא יהיה מאוזן, אנחנו רוצים את כולם סביב השולחן. אני מציע לכל הצופים, אני עוד לא הספקתי לקרוא, אבל אני באמת הולך לקרוא את זה, כי אני שיחה לפני כמה דקות עם עידו בנושא הזה. אתם נחשפים לספרים האלו בערוץ טוב. פה אתם תשמעו את כל העמדות שאתם רוצים לשמוע, את כל העמדות האמיתיות. אני מציע לכם. כן, אני רוצה להגיד עוד משהו אחד. תראו, היכולת לשנות היא תלויה בכל אחד ואחד מאיתנו. כל אחד, יש איזו הרגשה שמה אני יכול לעשות? כל אחד יכול לעשות. זה מתחיל מזה מלכתוב טוקבק או פוסט, או מעבר לזה, להיכנס לערוץ טוב ולערוץ 14 ולזפזפ בשלט וללכת לגלי ישראל, לחזק את הכוחות שהם הכוחות שנותנים קול אחר פה במדינת ישראל. אנחנו בוגרי אוסלו וההתנתקות, ששם לא היה קול בכלל לימין, לא הייתה יכולת לימין להתבטא, ואז יכלו לרסק את הימין ולעשות דברים שהם נוראיים, להפר זכויות אדם בצורה, ולרמוס אותם בצורה נוראית. היום יש לנו כלים אחרים. אנחנו, החברה בישראל חייבת את הכוחות האלה, את הכוחות שנותנים, את הפודקאסטים, את התקשורת שנותנת משהו אחר בחברה הישראלית, זה המשימה שכל אחד ואחד מאיתנו יכול, כל אחד בגזרה שלו. עידו, תודה רבה. היה שיח מרענן ופורה, ואני מאמין שאנחנו עוד ניפגש. תודה רבה. תודה. תודה לצופים, אני מאמין שנהנתם. אנחנו נמשיך עוד מעט עם עורך דין גיא בוסי ואיתי בשיח דומה ומעניין. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. ערוץ שאומר אמת, אומר אמת על ביטחון המדינה, לא חושש להגיד אותה, זה הערוץ הזה. אין ספק שערוץ טוב, הייתי אומר, זה הערוץ הרחב לאינטליגנציה הלאומית. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אין נרטיב חד וברור, בדומה לאקטואליה יהודית, למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. אני מבסוט מהערוץ שלכם
בצורה בלתי רגילה, ממש מכור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. חשוב שיהיו כמה שיותר ערוצים וכלי תקשורת שמפיצים תפיסת עולם שונה מהמיינסטרים התקשורתי. סוף סוף אין מה שנקרא צנזורה של אנשי שמאל, אף אחד, אבל אף אחד לא יסתום לנו את הפה. יש לכם אומץ, תמשיכו. רק שלא יחבלו בכם, זה הבעיה. אתם מובילי דעת קהל, באומץ רב. אנחנו חלק מעם, קבוצת ימין שמבינה את המורשת שלנו, את האתוס שלנו, מאיפה באנו, על מה נשמור כדי שיהיה לנו עוד לאן ללכת. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב.